הפתח? חנאי, תראי, תראי. אורמן נתן לי מתנה, אוטו, לכבוד 15 שנות חברות שלנו. באמת? כן. אני לא מאמין, אני עכשיו גם חייב לקנות לו משהו, שהוא יבין עד כמה אני מעריך אותו ואוהב אותו, ושהוא חבר הכי טוב שלי. אבל הבעיה שכל פעם שאני קונה לו משהו, הוא לא אוהב את זה. הנה, אפילו שנה שעברה קניתי לו משהו, עם השם שלו והכל, הוא לא אהב. מה קנית? קולר. קולר? כן, כן, קולר, עם השם שלו והכל. קולר, כאילו, כמו של כלב? גם הוא הגיב ככה. אתה יודע, אתה לא צריך לקנות לו סתם מתנה. אתה צריך לנסות לברר כזה באופן עקיף מה הוא אוהב. עקיף. שימי לב. הלו. שלום, נעים מאוד, מדברת עליזה. אני עושה סקר לגבי הבחירות. אם היו מתקיימות היום בחירות, איזו מתנה היית רוצה לקבל לכבוד 15 שנות חברות? נו די, קפטה. מי זאת? קפטה. אני הרי שמי הוא אמרנו. דורית. דרורית. סנונית. דורית. עליזה. עליזה, נכון, זה שמי. אתה רואה? אתה חבר טוב. אתה יודע להיות חבר אמת. זה... שעוד. נראה לי עלה עליי. אמרה לך ומר, בשביל זה יש קלמר. בולטים כמו מנומר, מהירים כמו ניימר. או מסי, ליונל, תתחיל להתרגל. קפטה זה לא סטטיק, והוא לא בנט. אם יש לך...